ואז התחיל לדבר אל העם את המשל הזה. איש פלוני נטע כרם, והוציאו לבעלי בעלים וחלק לארץ רחוקה זמן רב. וישלח באותנו עבדו אל האבלים שיתנו לו מפרי הכרם. והכות אותו האבלים וישלחו אותו ריק. וישלח עבד אחר ויקוטו גם בו ויפנו בו בשע וישלחו רק. וישלח עוד שלישי ויפצו גם אותו וגרישו אותו. ויאמר אדון הכרם, מה אעשה? אשלח את בני אחווי. יכול להיות שהם יכבדו אותו בראותם אותו. אבל כאשר ראו אותו האבלים וישבוק בניהם לאמור זה היורש, ויגישו אותו מן הכרם והרגו אותו. לפיכך מה יעשה לכם אדון הכרם? הוא יבוא וישמיד את האבלים האלה וייתן את הכרם לאחרים. וכאשר שמעו אמרו חלילה וירא בהם. ויאמר, מה זה אשר שכתוב? האבן אשר דחו הבונאים היא חייתה לראש הפנים. כל מי שיפול על האבן ההיא יישבר, אבל הכל אשר ייפול יטחן אותו לבדו. ויבקשו ראשי הכהנים והסופרים באותה שעה לעלים עליו ידיים ויראו את חיים כי חרו כי דיבר את המשל הזאת אליהם.